המפקד היחידה. לא. המפקד היחידה ארוחה ומוכנה לפקודתך, המפקד. סמל, תפוס מקום. שבו. נכנס בעניי שבידו הוא מחזיק בקבוק שמפניה שהוא עקץ מאיזה בית מלון. שלום לכל החיילים והחיילות. זו שיחה שאני לא כל כך רגיל אליה, ואנחנו צריכים לעשות מה שנקרא שבירת דיסטנס. דיסטנס. הפתיע אותי מאוד שהוא בא לשבור דיסטנס. שבירת הדיסטנס הזו זה הנושא של הורדת המשקפיים סוף סוף, ואני רואה אתכם בעיניים. עכשיו אנחנו רואים אחד את השני. אני מכורה על השפה, מה זה מכורה על השפה שלו, מכורה על הדיבור שלו, מכורה לכל מה שהוא מוציא מהפה ומה שהוא אומר. אני מכורה. השפם. כן, מה את רוצה שאני אשאיל לך מהשפה? מה בי? לא, אני רוצה לדעת אם זה אמיתי. סביר להניח שכן. אמר לי שהוא אמיתי? למה שני הייתי הולכת כותפת לו את זה? מה העניין שלך עם כאפות? זה נחמד, זה מה שנקרא... זה נחמד. זה לטמה ככה לשם שינוי. זה יפה, זה יפה. זה כמו שאני נותן לבן שלי על אותו רעיון בדיוק. רואים שהוא בן אדם טוב, והכאפות שהוא נותן לאנשים זה לתוך חיבה. זאת הדרך שלו להביע חיבה לאנשים. אני רוצה לעבור עכשיו לטקס החייל המצטיין. וואו, מי מגיע להיות החייל המצטיין? אין ספק שאנחנו הבחירה הטבעית להיות חיילים מצטיינים. ברור שמגיע לי. בלי שום ספק, בלי שום ספק, רק לי. בתקופת השירות שלכם ראיתי ובחנתי אתכם. החייל המצטיין מבחינתי הוא שעבר פה תהליך, זה מישהו שהיה חבר טוב. האמת, למושיק. חד משמעית, לאורנה. היא הייתה החיילת המצטיינת היחידה. קובץ' מגיע להיות החייל המצטיין. היו לי מספר מועמדים שהתאימו, אבל בסופו של דבר ניתן לבחור חייל אחד. והוא. אנדרו פתאום קם. בתור מה אתה מצטיין? מה זה, אני הייתי בכל הקרבות. כשהם ישנו, אני הייתי בשטח. כשהם בכו, אני הרמתי אותם. כשהם צחקו, אני הצחקתי אותם. אורן חלבני. שם אורן חן. אורן, גש לכאן לקבל את המגן. אני לא מכיר בן אדם כל כך עם לב גדול, לב רחב, הכי לארג' שאני מכיר. אורן חן מגיע. לחייל אורן חן, בהוקרה על שירות ללוחת, דבקות במשימה ברוח לחימה. הנך החייל המצטיין של היחידה. תודה רבה. סליחה, אורן. תודה רבה. לקבל את הדבר הזה, זאת גאווה מבחינתי. אני ישר חשבתי על הילדים שלי, שכאילו בעצם את כל הדבר הזה עברתי בשבילם. כאילו, שירו מה אני עשיתי, הוא חייל. שוב, תודה. כן. אורן פה נתן את הנשמה וגמר גם את הקריירה שלו. זאת אומרת, או שהוא יחתום קבע וימשיך בצבא, אורן, שהוא יוצא מפה, נכנס למושב, ולא יוצא לעולם מהבית שלו.